לפני שמתחילים את הסרטון, אני אשמח שתירשמו לערוץ, עוד מעט אנחנו ב-20 סאבים, תהנו מהסרטון. יופי. אנחנו בטים, אוקיי? טים. רגע, לחסת יד. יופי. עכשיו כל אחד שיעמד על ברל ולא יפתח אותו. אל תפתחו שום ברל. אוקיי, אתם יכולים לפתוח את הברל שלכם ולראות מה יש בפנים. זה האוכל שלכם עד סופה. למה זה קצת קטנות שם עכשיו? למה? אוקיי, יש לנו. לא, אני רוצה לראות לא, וואי, צער קיבל פאפר פיש ועין של חביש אומייגאד. יש הקלו? קיבלתי שמות. משקר נראה לי. הוא עומד להרוג אותו? עידן הפסיד. במעלה. אני לוקח? כן. 50-50. באמת שאני אפילו לא יודע מה יש. אוקיי. זה השלום. האם אתה מדבר? הוא אומר אמת. אוקיי. אמת? תביא לי את מה שמלא לך. לא הבנתי, לא מגבין בזה. שמור. צדקתי? אתה אמרת שאתה מכיר את זה. אני לא מבין בזה. צדקתי או הפסדתי? אתה יודע. אני לא מבין. יש! אנחנו ארבע עכשיו. יש! יש לך, אני אתן לך. Hero boy, join the game. ומי שפוגע בו מקבל את החרב המיוחדת. אחר כך הוא יאבד אותה כאילו, ואז אם הוא פוגע במישהו, אז המישהו הזה מודח. אוקיי, ופה נראה, שחר. אני ממליץ לכם ללכת להתחבות. כך. יש פה מישהו. תראה בו. אתה פשפט. אוקיי, עכשיו יש לי הצעה, אוקיי? אם מישהו יוצא עכשיו, הוא מקבל לשנות לי את השם ליום. אוקיי, עכשיו כבר לא. טוב. ביי, ברור לגמרי שאתה לא כאילו... יש! ידעתי שאני לא אזכה בכלום, אז עכשיו אני יכול לזכות ממשהו. מקווה שנהניתם מהסרטון, אל תשכחו לשים סאב וביי.